ברשות מוריי ורבותיי, נשלח מפה רפואה שלמה לרב שמואל אליהו, לאחי, בתוכו נשלח לו רפואה שלמה, שבריא ברמה חבריו, שעשה גידיו, כן, נשלח לו רפואה שלמה לרבנית שתחיה, ברנה ובעבריה ושעשה גידיה. פרשת השבוע, פרשת כי תישא, כתוב, העשיר לא ירבה, והדל לא ימעיט, ומחצית השקל. הפירוש הדבר, שהתורה ציוותה את עם ישראל לתת מחצית שקל. מחצית השקל הזה, היינו קונים את הקורבנות של בית המקדש, קורבן התמיד, תמיד של שחר, תמיד של בן ארבעים, קורבנות ציבור, מוספים. את הכסף, בכסף, מחצית השקל הזה, היו קונים את הקורבנות לבית המקדש. התורה מצווה אותנו, העשיר לא ירבה, והדל לא ימעיט. למחצית השקל. פירוש הדבר, שהעשיר והדל, שניהם נותנים אותו סכום. מה הטעם בדבר הזה? למה הטעם שנותנים שניהם אותו דבר? כיוון שאנחנו, התורה רצתה, הקדוש ברוך הוא רצה, שעם ישראל יהיה שותף שלם, כל אחד ואחד מאיתנו יהיה שותף בקורבנות בצורה שווה. שלא יבוא איזה עשיר אחד, יבוא 10 עשירים, וישלמו את כל הכסף של הקורבנות. אמרו, הכל על חשבוננו. אנחנו רוצים לזכות בכל הקורבנות. התורה רוצה שכל אחד ואחד מאיתנו יהיה שותף בקורבנות הציבור, בקורבנות שמקריבים בבית המקדש. ולמה התורה רוצה את זה? באמת הירושלמי כותב, הירושלמי שואל במסכת פסחים, שאלה מאוד מעניינת, הוא שואל, אני כולנו יודעים, מתי שאדם מקריב קורבן בבית המקדש, אותו יום הוא חג או לא? אותו יום שאדם מקריב קורבן בבית המקדש, זה יום חג. לא אומר תחנון, נמצא בירושלים, לאן בירושלים, וכו' וכו'. אז אם אותו היום הוא חג או לאותו אחד, אז כל יום ויום, עם ישראל, כולם היו שותפים בקורבן תמיד של שחר, ותמיד של בן ארבעים. אז אם כן, לא אומרים תחנון שום יום. כל יום הוא חג. כל יום הוא חג לאדם. ככה שואל הירושלמי. אסור לו גם ללכת לעבוד. אם זה חג לבן אדם, וזה יום טוב בשבילו, אסור לו ללכת לעבוד. אז איך הולכים לעבוד? ככה הירושלמי מסכת פסחים שואל. אומר הירושלמי, כתוב, ואספת דגניך, מכאן שהתורה אמרה, הרי התורה ידעה, שכל אחד מקריב קורבן כל יום על ידי קורבן תמיד. תורה לזאת, התורה אמרה, ואספת דגניך, זאת אומרת שהיא תירה לך ללכת לעבוד, ללמדך שקורבן תמיד של שחר ובן ארבעים, נכון שהוא יום טוב לכל אחד ואחד, אבל מותר לאדם לעבוד באותו היום, מותר לאדם לעבוד לפרנסתו, ובמילא כל הדינים של יום חול קיימים. מה עשו חז"ל? תקנו אנשי מעמד, היו 24, כמו כנגד 24 משמרות כהונה, היו לוויים שהיו משרתים בבית המקדש, והיו אנשי מעמד מאנשי מעם ישראל, שהם היו עולים לבית המקדש, לירושלים, והיו בשעה שהכהנים, אנשתו משמר, היו מקריבים, הם נמצאים בירושלים ומתפללים. זה טעם אחד, טעם שני, מביא הרב, כתוב בפסוק שהתלמידים של בן ארבע, תלמיד של שחר ובן ארבעים, כתוב עליהם ריח ניחוח אישה להשם. זה עושה נחת רוח לקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא רוצה נחת רוח מכולנו. הוא לא רוצה נחת רוח רק מאותם העשירים שיקנו את קורבנות הציבור. הוא רוצה שכל אחד ואחד מאיתנו ייתן מחצית השקל, שיהיה לו נחת רוח מכל יהודי. הקדוש ברוך הוא רוצה ריח ניחוח אישה להשם, נאמר על תמיד, על התמידים, על הקורבנות. הקדוש ברוך הוא רוצה שיהיה לו נחת, אנחנו רוצים, אנחנו כולנו מצפים, שהקדוש ברוך הוא יהיה נחת רוח מכל אחד מאיתנו. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, אני רוצה שכל אחד ואחד, העשיר לא ירבה והדל לא ימעיט, במחצית השקל, כדי שיהיה לי ריח ניחוח אישה להשם לפני הקדוש ברוך הוא. ודבר נוסף, אמר רב יהודה בר סימון, ככה הגמרא מביא במדרש הבא, במדבר, מעולם לא היה אדם בירושלים, וידו אבון. אומר רבי יהודה, שכל מי שהיה מגיע לירושלים, לא היה לו אבון. העלן בירושלים לא היה לו אבון. למה? כיצד? תמיד של השחר מחפר על עבירות שבלילה, של בן הארבעים מחפר על עבירות שביום, שנעשו ביום. ומכל מקום לא לן אדם בירושלים ובידו אבון. זאת אומרת, התמידים היו מחפרים גם על עם ישראל. כיוון שהתמידים היו מחפרים על עם ישראל, אז כולם צריכים כפרה. לא רק העשיר שיקנה את כל הקורבנות ויביא אותם לבית המקדש, לא רק העשיר זכאי לכפרה, כל אחד ואחד מאיתנו רוצה כפרה. לכן העשיר לא ירבה והדל לא ימית. באמת,
למה כתוב, היו 10 ניסים נעשים בירושלים? כל מי שמגיע לירושלים ורוצה לקבל חיזוק בעבודת השם, סתם לדוגמה, היה נכנס לבית המקדש, או מגיע לירושלים, וכתוב, אחד הניסים, המשנה באבות אומרת, המשנה אומרת שאף פעם לא ניצח הרוח, את השן של העמוד, השן שעולה מעצי המערכה. השן שעולה מעצי המערכה, יש רוחות, שערות, גשם, שלג, כל מה שיהיה, השן עולה ישר. השן עולה בצורה ישרה מעצי המערכה. אז מי שרוצה לקבל טיפה חיזוק בעבודת השם, מה עושה? מגיע לירושלים, מסתכל על החזאי שאומר לו שהיום יש רוחות, מגיע, רואה איך שהשן עולה בצורה ישרה, מבין שיש מנהל בעולם. מבין שיש מישהו שמנהל את העולם, מישהו שהוא שולט בכל, שליט בכל העולמות כולם. שליט בכל העולם כולם, בכל העולמות כולם. אז לכן, כל אחד ואחד שהיה רוצה כפרה, כל אחד שרוצה לחזור בתשובה, אז היה מגיע לירושלים. אז אם כן, למדנו 3 טעמים, למה כתוב בתורה, העשיר לא ירבה והדל לא ימית. אנחנו רוצים שיהיה, כולם יהיו שותפים, הקדוש ברוך הוא רוצה, התורה רוצה, הקדוש ברוך הוא רוצה, שכל אחד ואחד מאיתנו יהיה שותף בקורבנות, קורבנות הציבור, התמידים, של שחר שבין הארבעים. הקדוש ברוך הוא רוצה שלכל אחד ואחד יהיה ריח ניחוח להשם, שכל אחד, התמידים האלה, הם ריח ניחוח להשם, שיהיה נחת רוח מכל יהודי ויהודי, הקדוש ברוך הוא רוצה. הוא לא מוותר על שום יהודי. כל יהודי ויהודי צריך שיהיה נחת רוח לקדוש ברוך הוא ממנו, ריח ניחוח ישר להשם, לכן כולנו שותפים בקורבנות הציבור. ודבר שני, הקורבנות הציבור, התמידים האלה הם כפרה על עם ישראל. כיוון שהם כפרה על עם ישראל, לכן אנחנו, אומר על שייך הקדוש, למה מחצית השקל? מחצית השקל אומר על שייך הקדוש, כדי שכל אחד ואחד ידע שהוא בסך כל חצי. הוא לא שלם. הוא צריך את היהודי השני, צריך את הבן אדם השני, כדי שיהיה אחדות בעם ישראל, ואז אפשר להקריב את הקורבנות לפני הקדוש ברוך הוא. כתוב שהקדוש ברוך הוא הראה לו למשה רבנו, אמר לו, וזה ייתנו כל העובר על הפיקודים. וזה ייתנו, אומרת הגמרא, מראה שמראה לו, הראה לו באצבע. הראה לו באצבע, מחצית השקל. כתוב, וזה ייתנו כל העובר על הפיקודים, מחצית השקל. בשקל הקודש 20 גירה השקל, מחצית השקל תרומה להשם. אומר רש"י, זה ייתנו, הראה לו כמין מטבע של אש. ומשקלה מחצית השקל, ואומר לו, כזה ייתנו. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא, הרי כתוב מפורש, כמה השקל? 20 גרה, 20 גרם, כן? 20 גרה השקל. אז כמה זה מחצית? 10. מה מסובך כל כך? למה הקדוש ברוך הוא צריך להראות לו למשה רבנו, מטבע של אש, כמה היה מחצית השקל? אומר רש"י, וזה ייתנו, זה מורה באצבע, שכתוב זה מורה באצבע. זה ייתנו, הראה לו כמין מטבע של אש ומשקלה מחצית השקל, ואומר לו, כזה ייתנו. הראה לו מטבע מאש. אני זוכר פעם שהרב הסביר, הרב יצא להסביר, כתוב, כל זה מורה באצבע. מאיפה לומדים את זה? כתוב, וזה מעשה המנורה. מה זה וזה מעשה המנורה? כתוב שהראה לו, איך המנורה צריכה להיות, איך כפתוריה או פרחיה, הראה לו מנורה מאש, אמר לו, כזה תראה. וזה לכם הטהור. וזה לכם התמה, הראה לו את כל הבהמות, הטמאות והטהורות. דבר שלישי כתוב בפסוק, לגבי, וזה אשר תעשה, אומר, כזה המעשה המנורה, החודש הזה לכם, ראש חודשים. הראה לו איך מקדשים את החודשים. וכתוב על הפסוק הזה, גם כן שהראה לו מטבע של אש. גם במילת אסתר כתוב, שהמן אמר, וכל זה אינו שווה לי. וכל זה, מה זה זה? על מה הוא ראה באצבע? מה הוא ראה באצבע, אמן הרשע, אמר, וכל זה אינו שווה לי. איפה הכסף שלו היה? מה, הוא היה מראה לכולם איפה הכסף שלו? אז הרב, כתוב שמותר להתלוצץ על עובדי עבודה זרה, על עובדי על רשעים. היה הרב אומר שאמן הרשע, ימח שמו וזכרו, היה לו כמו ילדים קטנים, היה לו כזה שרשרת עם מפתחות, ככה שתלויים פה, של כל האוצרות שלו. כשהוא ראה את מרדכי היהודי, אמר, וכל זה, כל ה... הבטחות האלה, כל הכסף הזה אינו שווה לי. כל זה לא שווה לי בראותי את מרדכי היהודי. בכל מקרה נחזור לענייננו, כתוב, וזה ייתנו כל העובר על פיקודים, הראה לו מטבע של אש. אז שואל תוספות, כתוב בגמרא במסכת מנחות, תנא דבי רבי ישמעאל, 3 דברים היו קשים לו למשה.
עד שהראה לו הקדוש ברוך הוא בצבאו, ואלו הם מנורה וראש חודש ושרצים. כמו שאמרנו, הבאנו את הגמרא, דכתיב וזה מעשה המנורה, בראש חודש כתיב, החודש הזה לכם, ראש חודשים, שרצים דכתיב וזה לכם התמה. ויש אומרים, אף הלכות שחיטה יראה לו. שואל תוספות, למה הגמרא לא מנה את, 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 את מעשה המנורה, את מעשה מחצית השקל? ככה שואל תוספות שם, אומר תוספות, יש לתמוע, זה לא חשיב מחצית השקל. דאמרינן בירושלמי, כמין מטבע של אש, ראה לו למשה. מתרץ תוספות, ויש לומר שלא נתקשה. משה באמת לא נתקשה. רק הוא לא ידע מה זה צורת מטבע. הוא לא ידע מה זה מחצית השקל. מה זה שקל? מה זה שקל? על מה אתה מדבר איתי, הקדוש ברוך הוא? לא יודע מה זה שקל. מה זה מחצית השקל? יראה לו כמין מטבע של אש. השיטה המקובצת אומר, מתרץ שם, אומר שם במקום, שגם כן נתקשה בזה משה רבנו. מה הפשט? אז הרב מסביר פה את השיטה המקובצת, אומר דבר כזה, במסכת מנחות. הרב זצ"ל אומר דבר כזה, התקשה משה רבנו, איך יכול להיות שמטבע של 10 גרם כסף יכול לכפר על נפשותיכם? יכול לעשות כפרה. דבר כזה פעוט. מחצית השקל, כמה זה מחצית השקל? 30 שקל, 25 שקל, 20, הכל. כמה זה מסתובב? לא, מסתובב בין 20 ל-30 שקל כל השנים כולם. איך יכול להיות שזה יכול לכפר על נפשותיכם? כסף כזה, דבר קטן, יכול לכפר על נפשותיכם? התשובה היא כן. אם אדם עושה את המטבע של אש, נותן את זה בהתלהבות, לשם שמיים, במחשבה, ליישב ייחוד קודש הבריחו, כן, אם אדם נותן, הקדוש ברוך הוא רוצה את המעשה של הבן אדם, רוצה את הלב של רחמנה ליבה בהם, אם יש לו מטבע של אש, זה יכול באמת, זה יכול לכפר על נפשותיכם. לכן, אומר הקדוש ברוך הוא, אני רוצה נתינה, נתינה שיהיה גם במעשה, כוונה שייתן מחצית השקל, כדי שיהיה שותף בקורבנות, וגם במחשבה, מטבע של אש, שאדם נותן מטבע של אש, אז זה הוא משתתף בדבר הזה. אומר הבן איש חי, אומר דבר מעניין, הוא כותב שבשבת, הרי כל פרשת השבוע מדברת על השבת, לעשות את השבת. אומר, האדם צריך להתכונן לשבת בשלושה דברים. במחשבה, בדיבור, במעשה. אדם צריך להכין את עצמו במעשה לכבוד שבת, והכינו את אשר הביאו במחשבה, לקבל לעצמו קדושת השבת, לקבל לעצמו תוספת שבת, כמו שאומר ארוחיים הקדוש בפרשה שלנו, לעשות את השבת, וכי אנחנו עושים את השבת, אדם עושה את השבת, אלא בזה שאדם מקבל על עצמו תוספת שבת, או במאחר את השבת ביציאתה, אתה עושה את השבת, אתה עושה את השבת, לעשות את השבת, אדם שמוסיף מקודש על חול, לוקח מהחול ומקדש אותו, תוספת שבת, לדעת רוב הראשונים זה מדאורייתא, שהיה מוסיף שבת, בירושלים נהגו להוסיף 40 דקות, בשאר המקומות 20 דקות, בבגדד נהגו חצי שעה להוסיף, חצי שעה, עשו פשרה. כשבנו את העיר מודיעין עילית, קריית ספר, אז היו הגיעו שם אנשים מירושלים, 40 דקות, הגיעו אנשים בבני ברק, 20 דקות מוסיפים שבת. אמרו, מה נעשה בקריאת ספר? אמרו, נעשה מנהג בגדד, 30 דקות. שם באמת מוסיפים את השבת, כמנהג הבן איש חי, שנהגו שם חצי שעה להוסיף קודם השבת. בכל מקרה, האדם צריך לעשות לחנה לשבת בדיבור, במחשבה ובמעשה. בדיבור, אדם מכין את עצמו על ידי שאומר, כל מה שהוא קונה, אומר הרי הקדוש, יגיד לכבוד שבת קודש. ברגע שהוא אומר לכבוד שבת קודש, הוא משרה קדושה על הקנייה שלו. קונה קוקה קולה, קונה חלות, קונה מסלטים, קונה עוגות. כל מה שהוא קונה, הוא אומר לכבוד שבת קודש, אפילו שהוא אוכל את זה בשבוע, המשך השבוע. אוכל את זה במשך החודש, הכל חלה על האוכל הזה קדושה. על האוכל הזה חל קדושה, זה נקרא לכבוד שבת קודש. כך כותב הארי הקדוש. כך כותב הארי הקדוש. דבר שני שאדם מכין במחשבה, אמרנו מחשבה שאדם מקבל את תוספת שבת, בדיבור זה שניים מקרא ואחד תרגום. לא רק בדיבור שאומר לכבוד שבת קודש, בדיבור גם שאדם מכין שניים מקרא ואחד תרגום, כשאדם קורא שניים אחד מקרא ואחד תרגום, זה הכנה בדיבור לכבוד שבת קודש. אמר המנחת חינוך, למה תקנו לנו לקרוא שתיים מקרא ואחד תרגום? למה החז"ל תקנו לקרוא משתיים מקרא ואחד תרגום? אומר החינוך דבר מעניין, כתב ספר החינוך, המצווה והיא עיקר ויסוד
שכל עולם נשענות עליה היא מצוות לימוד התורה. מצוות לימוד התורה היא היסוד של כל המצוות כולם. למה? פשוט, לא עם הארץ, חסיד. אם אתה לא יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך, אתה לא יודע מה התרי"ג מצוות, אז אתה לא יכול להיות חסיד. לא עם הארץ, חסיד, מי שלא יודע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו, הוא לא יכול להיות חסיד. איך תדע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך? תלמד. אם אדם לומד, זה היסוד של כל המצוות כולם. אומר החינוך, כי בלימוד ידע האדם המצוות ויקיים אותם. ועל כן קבעו לנו חכמנו זכרונם לברכה לקרות חלק אחד מספר תורה במקום קיבוץ העם שהוא בית הכנסת. מה זה קריאת התורה? לעורר לב האדם על דברי התורה והמצוות בכל שבוע ושבוע עד שיגמור כל הספר. אומר החינוך, למה תקנו לנו חז"ל לקרוא קריאת התורה בבית הכנסת כל שבוע, לקרוא פרשה אחת, כדי שאדם ידע מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממנו. ממשיך החינוך וכותב שם, ולמה תקנו לנו לקרוא פרשת ספר בראשית? הרי אין שם שום מצווה, יש שם הנהגות, יש שם הנהגות, יש שם מעשה, יפה מעשה אבות יותר, מתורתם של בנים, יש שם מידות והנהגות, שאדם צריך להתנהג דרך ארץ, לכן תקנו לנו את, את הקנה הזאת, של לקרא שניים מקרא ואחת רגום, זה הכנה, זה אחד ההכנות שאדם מכין את עצמו בדיבור לקראת, שבת. כתוב בפסוק שביום השישי והכינו את אשר הביאו. אומר רש"י בבית יוסף, הוא מביא את דברי המדרש תנחומה, וזה גם הגמרא במסכת שבת, את דברי רב חיסדא, אמר רב חיסדא, מניין שכל המוציא יציאה לשבת מצווה שישכים ויוציא בשחרית? כתוב והכינו את אשר הביאו. אומר, והיה, מאיפה אנחנו יודעים שצריך לקרין את זה, לכיסות את זה בשחרית? זאת אומרת, בבוקר, אתה רוצה להתכונן לכבוד שבת קודש, אל תתכונן ב-12 בצהריים, תתכונן בשבת בבוקר מוקדם, עד כדי כך שנראה תכף שיש דיון בכלל, אם מותר לאדם לפני תפילת שחרית ללכת לקנות מצרכים לכבוד שבת. כותב בן איש חי, שבזמנם היה שוחטים את הפרות ביום חמישי בלילה, והבשר הטוב היה, מי שמגיע מוקדם בבוקר, קונה. אז הוא אומר, אם לא, ואם היה מחלך להתפלל, ואומר חוק לישראל, ושומע שיעור הדף היומי, והולך לאחר כך לקנות את הבשר, לא היה נשאר לו חלק טוב, אז מותר לך ללכת לפני התפילה. מותר לך ללכת לפני התפילה, לקנות מה שאתה לא יכול לקנות לכבוד, שבת. עד כדי כך, לכבוד שבת קודש, מיד בבוקר מוקדם, אדם חייב לעשות הכנות לשבת. אמר רב חיסדא. אמר רב חיסדא, אולם ישכים אדם להוצאת שבת, שנאמר והיה ביום השישי, והכינו את אשר יביאו, לאלתר. מה זה לאלתר? והיה, אין והיה, אלא לאלתר, מיד ומהר. אדם צריך להכין את להזדרז בבוקר לכבוד הכנה לכבוד שבת. כותב הבן איש חי, כתוב הפסוק, שב לכם משקים אקום, מאחרי שבת אוכלי לחם מעצבים, כן ייתן לידידו שינה. הוא דרש את זה בדרש, זה לא הפשט של הפסוק. אומר, יש אנשים שקמים בבוקר לכבוד שבת קודש ורצים לקנות כל הדברים, אבל אחרי שהם קנו את הדברים, הם לא מזדרזים בהכנות לשבת. לא מזדרזים. מגיע הצהריים, נזכרים שעוד מעט נכנס שבת, מתחילים שמחה וססון בבית, וכולם עצבנים ורצים ועובדים קשה וכו' וכו', נכנסים לשבת בשנייה האחרונה. מגיע ליל שבת, רוצים לשבת לסעודת שבת, עייפים, אין להם כבר כוח. אומר, זה מה שכתוב בפסוק, אומר כתוב, שב לכם משקים מקום, אתה קמת בבוקר מוקדם, קנית צורכי שבת. מאחרי שבת, אומר, אל תקרא מאחרי שבת, אלא מאחרי שבת. הם דוחים את ההכנות לשבת עד הסוף. שב לכם משקים מקום, מאחרי שבת, אוכלי לחם מעצבים. בסופו של דבר, מה יעשה הבן אדם הזה? הוא אוכל לחם בתוך מריבה. כן, ייתן לידידו שינה, עדיף שילך לישון. עדיף שילך לישון ולא יעקוב ולא יעשה בלבל את העניין. בקיצור נמרץ, מה שכתוב בפסוק, והיה, ואיך הפסוק אומר, והיה ביום השישי אין והיה אלא לשון מיד, לשון זריזות, אדם צריך לקום, להזדרז, להכין את כל צורכי שבת כמה שיותר מוקדם, ולא לחכות לרגע האחרון. יותר מזה, כתוב במדרש שהחטא האדם הראשון היה ביום שישי אחרי צהריים. ואז יש קטרוג גדול בשמיים, יש קטרוג בשמיים, והמקטרג לא יכול לראות את קהל עם ישראל עוסק בצורכי שבת, אז הוא מטיל מריבה בבית. מטיל מריבה בבית, כיוון שנתן לו, אותו יום, יום שישי אחרי צהריים, היה
יש לו כביכול אחיזה במקום, כיוון שחטא אדם הראשון, לכן אדם צריך מאוד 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 להיזהר מעצבים, לחם העצבים, שלא יהיה שלא ייכנס לשבת עם לחם העצבים. אומר הבן איש חי, דבר נוסף, אומר כתוב, אין בעיה אלא לשון שמחה. אדם צריך להכין הכנות לשבת בשמחה. אדם צריך לשמוח בהכנות, לעשות אותה, להשרות אווירה של שמחה בבית. ככה הלשון שמביא הבן איש חי, אין בעיה אלא לשון שמחה, לכן אדם צריך לשמוח בשעה שהוא מכין את צורכי שבת. דבר נוסף, הגמרא, כולנו מכירים את הגמרא. הגמרא אומרת שכל החכמים הכי גדולים היו עסוקים בצורכי שבת. כל החכמים הכי גדולים היו עסוקים, עשו עצמה, אפילו שהיו אנשים מכובדים ואנשים גדולים בתורה ויראת שמיים, הכינו בעצמם, כמו שאמרנו, שאדם צריך לעשות הכנה בדיבור, במחשבה ובמעשה, בפועל, להכין את עצמו לכבוד שבת, וזה הלשון של הרמב״ם. כותב הרמב״ם, אף על פי שהיה אדם חשוב ביותר, ואין דרכו לקח דברים מן השוק, ולא להתעסק במלאכות שבביתו, חייב לעשות דברים שאין לצורך השבת בכבודו, בגופו, שזהו כבודו. אדם בעצמו תורח לכבוד שבת, זה הכבוד שלו. אדם הכי מכובד שבעולם, כשאדם תורח לכבוד המלכה, שבת מלכתה, זה כבודו. וחכמים ראשונים, ככה לשון הרמב״ם, מהם היה מפצל העצים לבשל, ומהם היה מוליח את הבשר, ומהם היה גודל את הפתילות שבו מדליקים את הנרות, ומהם שהיה יוצא וקונה דברים, כמו שכבר אומרת, רב חיסדא היה מחתך את הירקות, רבא ורב יוסף היו מבקים את העצים, רב זר היה מדליק את האש, גדולי עולם אלה, שכל העולם קיים עליהם, הם בגופם ועצמם היו עושים לצורכי שבת. כותב המשנה ברורה, ואדם עד כדי כך, אומר, ראיתי גדולים שעושים, מכבדים את הבית, אומר, אדם נמצא בערב שבת, אחר הצהריים, ורואה שהבית מלוכלך, יפשיל את שרבוליו, יעשה ספונג'ה, יתתה את הבית, ינקה, אומר במשנה ברורה, וראיתי גדולי עולם שעושים את זה. עם המשנה ברורה מדיד, על גדלי עולם שהיו מנקים את הבית, מתתים ומכבדים את הבית, זה כבודו של האדם. זה כבודו של האדם, אם אדם רואה שיש, צריך עזרה בבית, אפילו שהוא עשה את כל מה שהוא צריך לעשות, אם הבן משנה ברורה אומר שככה צריך לעשות, יעשה את הדבר הזה. אומר המשנה ברורה, אני אקרא לכם את שהוא עצמו, הוא אומר את זה בשם החיי אדם, ומהם ילמד ادا كل ادم ده لشون שלו אפילו החשוב ביותר ובפרט בימים הקצרים וכל שכן כשרואה שכבר סמוך לשבת אז הוא מחייב לעסוק בכל כוחו וראיתי אנשי מעשה גדולי תורה שהיו מכבדים הבית בעצמם בימים הקצרים כדי שלא יתחלל שבת וזה חיוב גמור על כל אדם ככה כותב המשנה ברורה ראיתי אנשי איך הלשון שלו אנשי מעשה גדולי תורה שמכבדים את הבית לכבוד שבת זה כבודו של האדם שהוא מכבד לכבוד המלך. אם הוא רואה שיש לחץ, יעשה את הדבר הזה. אומר הרי הקדוש שאדם צריך, כתוב הרי, מלבד שאדם עושה את ההכנה בבוקר לכבוד שבת, יעשה גם הכנה בערב. כתוב, היה משנה, כן? צריך לשנות בהכנה. אומר הרי הקדוש, מביא בפרי עץ חיים, מביא ככה, וביום השישי תכין צורכי שבת, זה בבוקר, בתיקון הנר שבת תהיה אתה זהיר, אך הדלגתם תהיה על ידי אשתך. ככה הרי הקדוש ציווה את רבנו חיים ויטל. אמר לו, בהכנת הנרות תהיה אתה זהיר. אתה תטיב את הנרות, כן? תטיב, אבל הדלקת הנרות עצמם, זה תהיה על ידי האישה. אדם לא יכול להדליק את הנרות, האישה היא מדליקה את הנרות שבת, ואם אדם חטף את המצווה, יש דיון ברב פעלים, היא יכולה לתבוע אותו כסף שחטף לה... חטף לה את המצווה הזאת של הדלקת נרות. אבל בהכנת הנרות, כותב הרי הקדוש, תהיה אתה זהיר בדבר הזה. זה חלק מהכנה לכבוד שבת קודש. אדם יכול להכין, אני זוכר את הרב זצ"ל, חוץ מכל שהיה מכין את הנרות, כמו שהרי כותב, ודאי שהיה מכין את הנרות לכבוד שבת קודש, היה עובר ושם מדבקות, סלוטייפ על המתגים של החשמל, כדי שלא יקשלו בזה אנשים, גם היה מי שזוכר, היה שיעור תמיד, בביתו, בגמרא, ממש אחרי סעודת שבת, 3 שעות אחרי הדלקת נרות, היה קבוע, 3 שעות אחרי הדלקת נרות, היה שיעור בביתו של הרב, הבית היה מלא אנשים, ואנשים היו עומדים, והיו נלחצים על בקיר על המתג, זה היה נדלק, נכווה,
אז כדי שלא יקשלו בזה אנשים, וגם לא יקשלו בזה אנשי הבית, הוא היה עובר בערב שבת, לפני שיוצא לבית הכנסת, מדביק את ה... את ה... את המתגים על ידי סלוטייפ, זה היה כך הוא היה עושה. זה היה הכנה שמכין, והיה משנה, מכין עוד הכנה לכבוד שבת, שמש לפני שיוצא לבית הכנסת. עוד דבר, הרב, היה לו הכנה לערב שבת, הוא היה לו, אז הוא היה טלפון אלחוטי, היה טלפון עם חוט ארוך. היה חוט ארוך עם הטלפון, כי כל הזמן הטלפון היה מתקשר בבית, כל הזמן בלי הפסקה, שאלות בהלכה, ערב שבת, תמיד יש שאלות. אז שהטלפון יהיה לידו, שהוא יכול לענות לכולם, הלכה למעשה בקיצור נמרץ, להראות להם את המעשה אשר יעשו. אמרנו שאדם שקונה צורכי שבת, אמרנו את בנו דברי הרי הקדוש, שצריך להגיד שהוא קונה את הדברים האלה לכבוד שבת קודש, לכבוד שבת קודש. כותב את זה בספר הכוונות, כתוב והכינו את אשר יביאו. היא אומר ככה, אומר טוב שאדם יקנה את כל צורכי שבת ביום שישי, אם הוא יכול. כי ביום שישי, יום שישי מכין לשבת. יום שני, שישי הוא עוד וב מבחינת יסוד, שהוא מכין לכבוד שבת. ודע, ככה כותב לו, כי יום וב מכין לשבת, לכן צריך שיקדים מיום וב להכין צורכי שבת. ככה מורה לו. ככה מורה הרי הקדוש לרבנו חיים ויטל. אז אם אדם יעשה את כל הקניות שלו ביום שישי, לא יספיק לבשל את הכל. אז כותב הרב, וגם הבן איש חיים מביא את זה, שלפחות ישיר כמה דברים יקנה אותם ביום שישי. אם הוא הופך חלות, יקנה את הקמח. אם הוא קונה חלות, שיקנה את החלות ביום שישי, יקנה את השתייה ביום שישי, יקנה עוגות ביום שישי, יקנה פירות ביום שישי, יקנה משהו ביום שישי לכבוד שבת קודש. כך כותב הרי הקדוש, שיום שישי מכין לשבת. כיוון שאדם לא יכול לקנות את הכל לצרכיו ביום שישי, הוא קונה את הבשר והדגים, היום קונים הכל כפור, קונה את זה כמה ימים קודם, לפחות ישאיר לו דבר מסוים, שאת זה הוא יקנה לכבוד שבת קודש, כמו שאמרנו, או חלות, או שתייה, או פירות, או כל דבר אחר, יקנה אותם לכבוד שבת קודש. הגמרא מספרת במסכת תענית על רב הונא, דבר מאוד מעניין. הגמרא מספרת שם כמה מעשים על הנהגותיו של רב הונא. אחד ההנהגות, אומרת הגמרא, וכל פניה דמעה לשבתה. כל ערב שבת, הוא היה שולח שליח לשוק, שיקנה את כל הירקות, וזורק אותם לים. תימו לב, רב הונא, הגמרא מספרת לנו במסכת תענית, בדף כף עמוד ב', שרב הונא כל ערב שבת, לקראת אחרי חצות, לקראת שבת קודש, נגיד בשעה 3 בצהריים, הולך שולח את השליח שלו לשוק, שיקנה את כל הירקות שבשוק, וזורק לים. למה? למה הוא יעשה ככה? שאדם לא יסמוך, אנשים סומכים, היום תלכו לשוק במחנה יהודה בערב שבת, מגיע אחרי חצות, השוק אי אפשר לזוז. כולם שם מלאים, מלא אנשים הולכים לשם. הרב הונא אמר, זה הנהגה לא טובה, אדם צריך להכין, לקנות צורכי שבת ולהכין צורכי שבת, והיה בבוקר מוקדם, אם אדם דוחה את קניותיו לאחרי חצות, יש דברים שהוא מוצא, יש דברים שהוא לא מוצא, מגיע לשבת עם לחם העצבים, כמו שהבאנו דברי הבן איש חי, לחוץ ומתוח, ויוצא מזה מלא תקלות. לכן הוא היה קונה את כל צורכי שבת, את כל הירקות, שאף אחד לא יסמוך על הירקות שלו, ואם מישהו רוצה לקנות ירקות, יקנה מוקדם בבוקר, כדי שיהיה לו מספיק זמן לבשל ולהכין. הוא לא היה מחלק את זה אחרי חצות. למה הוא לא היה מחלק את זה? רש"י באמת היה קשה לו, למה הוא לא חלק את זה במוצאי שבת? היה שומר את הירקו, חלק את המוצאי שבת. הוא אומר, כי היינו נקמשים, ככה הלשון שלו, שהם היו כבר לא ראויים ולא טובים. אבל הוא היה לוקח את הכל כדי שאדם יקנה מוקדם ויכין צורכי שבת מוקדם. אז אמרנו שאדם קונה צורכי שבת, יגיד שהוא קונה את זה לכבוד שבת קודש. אמרנו שהרי הקדוש אומר, וכל מה שיקנה, זה לשון בשאר הכוונות, ככה הלשון שלו, וכל מה שיקנה יאמר לכבוד שבת קודש, הרי זה עניין המעשה. ככה לשון הרי הקדוש בשאר הכוונות, בדף סמך א', ככה הורה לרבנו חיים ויטל, שאדם קונה צורכי שבת, יגיד לכבוד שבת קודש. ברגע שהוא קונה, אומר לכבוד שבת קודש, חל על זה קדושה. בואו תשמעו את הלשון של השלה הקדוש, איך הוא מסביר את הרי הקדוש. אומר השלה, וכל מה שקונה אדם, הוא מכין, הוא מבשל לשבת, יאמר, דבר זה אני קונה ומבשל לכבוד שבת. נגיד, אתה מבשל משהו? לכבוד שבת קודש. מכניס תבלינים,
שם את החמין על האש, לכבוד שבת קודש, ואומר ככה, אומר השלה הקדוש, ואז מתפשט הקדושה בזה התפשיל, וריחו נודף, והכל לפי משהו אדם, וכפי שהוא מעשיו ומחשבתו ודביגותו. וזה רומז את המאמר, שהגמרא מספרת מסכת שבת, דף קוף יוטט, אמר לקיסר לרבי יהושע בר חנינא, מפני מה תפשיל של שבת ריחו נודף? אמר לו שם תבלין מיוחד, ששבת שמו, ואנחנו שמים אותו בתוך האוכל. אמר לו, טוב, תביא לי מה התבלין הזה. אמר לו, לא יועיל שום דבר. אמר לו, תן לי ממנו. אמר לו, כל המשמר שבת מועיל לו, ושאינו משמר שבת, אין מועיל לו. אם אדם משמר את השבת, שומר את השבת, התבלין הזה יעזור לו. אבל אתה, כסר לא שומר שבת, גושה שבת, לא יכול לשבוט. אז התבלין הזה לא מועיל לו. זאת אומרת, אומר השלה הקדוש, זה הכוונת תארי. זה מבוסס על הגמרא הזאת. כשאדם מבשל, הוא קונה דבר, הוא אומר לכבוד שבת קודש, הוא מאכיל עליו איך הלשון שלו, וכון עודף מהמעיין הרוחני, ככה לשון של השלה הקדוש, מאכיל על זה קדושה. אפילו שאדם אחר כך שותה את השתייה, האדם רוצה לקנות שתייה, זה היה חכם עיניו בראשו. כשהוא קונה שתייה, יקנה שתייה לכל השבוע כולו ביום שישי. יגיד לכבוד שבת קודש, מה שישתה כל השבת, כל השבוע, לכבוד שבת, קונה כל מצרכי שבת, כל מצרכים שהוא קונה, יגיד לכבוד שבת קודש, קנה את זה ביום שישי, השתמשתי בשבת, השתמשתי, לא השתמשתי, זה לא גרע משעריים של שיריים של אדמור, כן? אדם, זה שיריים של שבת, ודאי וודאי שיחול על זה קדושה, כמו שהאורי הקדוש חל על זה, אומר השלה הקדוש חל על זה, קדושה מיוחדת על השבת. אדם אוכל לכבוד שבת, היה סיפור מעניין פעם עם הרב נעים, עליו השלום, יש דין שאומר, כשאדם רוצה להתיר נדר, הוא צריך לפרסם מה זה הנדר הזה. הוא צריך לפרט את הנדר לפני האלה שמתירים לפניו. פעם אחת הגיעה איזו אישה אחת לרב נעים עליו השלום, אחיו של הרב, זצל, הוא היה מקובל גדול, רב של שכונת הבוחרים. קיצור, הגיעה איזו אישה אחת, אמר לו, כבודו יתיר לי את הנדר. אמר לו, מה נדרת? לא, אני לא יכול להגיד לך. טוב, לא מגיע, אומרת לי, לא מתירה לך. טוב, עבר שבוע, עוד פעם יום ראשון בבוקר, היא מגיעה לבית הכנסת שהוא נמצא, לישיבה שמה, אומרת לו, כבוד הרב, יתיר לי את הנדר. אומר לו, מה נדרת? אומר, אני לא יכול להגיד לרב, לא יכול להגיד לרב מה נדרתי. אמר לה, לא מה, תגידי, לא מתיר לה. ככה, חודש שלם, כל יום ראשון היא מגיעה. בסוף היא כבר נשברה, בפעם החמישית היא הגיעה ביום ראשון, שאלת לו, מה נדרת? אומרת, אני נדרתי לעשות חמין בשבת. אומר לה, אז מה הבעיה? אז תעשי חמין בשבת, למה את לא עושה חמין בשבת? למה את חושבת להתיר לך את הנדר? עד לרב, נספר לך מה קרה. הוא אומר שבעלה הרגיש לא טוב, לקחו אותו לבית חולים, הרגיש לא טוב, הכניסו אותו לטיפול נמרץ, והיא עמדה בחוץ, והיא נדרה, ואמרה, אם הוא יצא בריא, אני אעשה חמין לכבוד שבת קודש. טוב, וברוך השם יצא בריא, הרב נעים היה אומר תמיד, תראו כמה כוח של תפילה שיוצאת מן הלב. הקדוש ברוך הוא שמע את התפילה שלה שתעשה חמין. אמר לה, טוב, אבל מה הבעיה בחמין? תעשי חמין, מה הבעיה לעשות חמין? לא, הרב, אני אספר לך בדיוק. אנחנו היינו נוהגים, עלי מנהג, השם ירחם, שכל שבת נוסעים לים, השם ירחם, נוסעים לים, אסור לנסוע לים, הם נוסעים לים. אבל אחרי שהיא נדרה לעשות חמין, היא עשתה חמין בשבת. עכשיו, אי אפשר לאכול חמין לפני שהולכים לבית הכנסת, זה לא הולך ביחד. אז אחרי שבעלה, עברייה, הלך לבית הכנסת, התפלל שחרית ומוסף, וחזר אחר כך ואכל את החמין. אחרי שאוכלים את החמין, מה הדין? מה קורה? חייב מיטה, חייב לישון. אי אפשר. הלך לישון, היה הולך לישון, והלך עונג שבת. השם ירחם, הלך לעונג שבת. אז היא באה, לקש מהרב שיתיר לה את הנדר לעשות חמין. הרב נעים עליו שלום היה אומר, תראו כמה גדולים דברי חזל. אסור להתיר את הנדר עד שתשמע. תשמע מה הנדר, לא מתירים נדר סתם ככה. תשמע מה הנדר, ברור שלא יתיר לה את הנדר הזה, כן? ודאי שלא יתיר לה את הנדר הזה, אבל היה אומר, תראו כמה כוח תמימות של אישה שמתפללת בלב נשבר, לב נשבר ונתקה, אלוהים לא תזה. הקדוש ברוך הוא שומע את התפילה של כל אחד בכל מקום ומקום. בכל מקרה, אז החמין הזה, שהיא אכלה אותו, זה נקרא מצווה גוררת מצווה. אוכלים אותו, יש בו תבלין של שבת, הכניס להם קדושת השבת, וכו'. טוב, אדם צריך, אמרנו, להקדים יום שבת, להכין לצורך שבת. כתוב שאדם שאין לו מה לאכול, כתוב, עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות. צד שני, יש לנו ממרה אחרת של חזל, שכתוב שמה,
לבוא עליי, ואני פורע. זאת אומרת, האדם שעושה אותו מצווה, ואין לו כסף, ילווה על חשבון הקדוש ברוך הוא, והקדוש ברוך הוא פורע. צד שני כתוב, עשה שבתך חול, ואל תצטרך לבריות. אומר הטור, תשמעו הטור, זה שכתב את ספר הטור, בעל הטורים, שכתב את ספר ארבעה טורים על השולחן ערוך, השולחן ערוך שכתב את הפירוש שלו, בית יוסף, על הטור, אחר כך כתב את השולחן ערוך, לפי סדר, גדול עולם, אין אדם שלא פותחים את הספר שלו כל יום. בעל הטורים, כל יום לומדים כל היהודים בעולם את הספר שלו. כל ההלכות מבוססים על הספר של בעל הטורים. וכמה פעמים, אומר הטור, הוא היה בנו של הראש, הם ברחו מאשכנז לספרד. כלומר, וכמה פעמים נסעתי ונתתי לפני אדוני אבי ז"ל, מי זה אדוני אבי ז"ל? הראש. ואמרתי לו, כמוני, הטור מדבר על עצמו, שיש לי משלי, ואינו מספיק לי, וצריך אני לאחרים. יש לי קצת אוכל, אבל האוכל שיש לי הוא לא מספיק, אני צריך קצת צדקה, כדי אני לא מספיק לאכול. האם אני בכלל אעשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות, או אני בכלל לבו עליי ואני פורע? ככה הטור שאל על עצמו. הטור שאל על עצמו. ולא ישיבה לי דבר ברור. זאת אומרת, אפילו הראש גם כן היה חי בעניות, כי אם היה לו כסף, ודאי שהיה נותן לבן שלו, כן? הבן שלו היה גדול הדור, גדול עולם, כן? אומר הטור, ואני כמה פעמים דנתי לפני אבי, אם אני בכלל אעשה שבתך חול, ואני בכלל לבוא עליי ואני פורע. במה זה תלוי הדבר הזה? אם אדם יש לו ממה להחזיר, אז כתוב עליו לבוא עליי ואני פורע, תלווה. אם אדם יש לו טיפה אוכל, אז זה, על זה נאמר, עשו שבתך חול, ואל תצטרך לבריות. הכלל הוא כזה. אם אדם יש לו טיפה אוכל, עשה שבתך חול. אם אדם אין לו כלום, ויודע שיש לו מאיפה להחזיר, על זה נאמר, לבוא עליי ואני פורע, ואף על פי כן כתוב שהראש לא ישיב לנו דבר ברור. הרב זצ"ל פעם סיפר, יש סיפור מפורסם עם הרב, שבזמנו כשהרב היה אברך צעיר מאוד, יצא הטור הגדול השלם, זה היה חידוש, היום ברוך השם כבר הטור הזה לא נמכר, יש הרבה הוצאות חדשות יפות ומאירות עיניים, אבל יצא הטור השלם הגדול, והרב רצה ללמוד טור ולא היה לו כסף לקנות, אבל לא היה לו כסף לקנות ספר, והספר הזה לא היה מצוי בבית המדרש, היה טורים ישנים שקשה היה ללמוד אותם, ובזה היה כנראה יותר נוח ללמוד. אז הוא הלך לקנות את זה בחנות ספרים, בגאולה שם איפשהו הרב היה גר, והיה לו הרבה כסף. אמר לו, מה אני אעשה? אבל אני רוצה ללמוד. המוכר הכיר את הרב שהוא תמיד חכם, אמר לו, בוא אני אזכיר לך את הספר. בוא אני אזכיר לך את הספר כל פעם, אני אזכיר לך כל פעם כרך אחד, וככה תלמד. אמר לו, בסדר, אני אזכור לך את הספר, כל שבועיים הרב היה סוחר כרך אחד של טור, עובר עליו מתחילתו, מראשו עד סופו, ו... מחזיר, סוחר את הכרך הבא. ככה היה סוחר את הספר. לרב לא היה כסף לקנות ספר. יום אחד הרב מגיע להחליף את הספר שהוא רוצה לזכור, הספר, הכרך הבא. הגיע בדיוק הסוכן של הספרים, של הספרים האלה, הטורים. הסוכן שאל אותו, כמה ספרים צריך להביא לך עכשיו לחנות חדשים? אמר, הזמינו כך וכך. אמר לו, הרב זצה לסוכן, תדע לך שהמחיר שלכם מאוד יקר. המחיר של הספר מאוד יקר, תורידו את המחיר. איך אתם רוצים שיקנו כזה ספר וכזה מחיר? אמר לו, מי קונה את זה? אנשים קונים את זה, שמים את זה בויטרינה, כדי יחשבו שהם לומדים. מי שרוצה לשים מקישות בבית, שישלם. הרב אמר לו, תשמע, תדע לך שאם הטור היה חי, הוא לא יכל לקנות את הספר שלו. הוא לא יכל לקנות את הספר שלו. אמר לו, איפה אתה יודע? אולי נראה לך, בוא נפתח ללכות שבת, יקרא לו את זה. שכמה פעמים הוא דן לפני אביו, האם הוא בכלל עשה שבתך חול, או בכלל זה. אז המוכר שם אמר לסוכן, אמר לו, תדע לך שהוא לומד, הוא לא שם את זה לויטרינה, הוא כל פעם מזכיר את הספר ולומד אותו. אמר לו, מה, באמת ככה אתה עושה? אמר לו, אני אמכור לך את זה ב-50 תשלומים. עשה לרב 50 תשלומים, והרב מאוד היה מחבב את הספר הטור הזה, היה תמיד אצלו בבית, ליד מצד איפשהו יושב, מצד שמאל היה משתמש, וכמה שהביאו לו אחר כך תורים, הוצאות חדשות, הוא היה תמיד אומר, אני לומד, הוא למד תמיד, תמיד היה פותח את הספר הזה, את התור, ספר התור הזה, כיוון שהוא קנה אותו בדמים מרובים, 50 תשלומים, בדמים מרובים. בכל מקרה, זה מה שכתוב פה, עשה שבתך חול ואל תצטרך לבריות, אם אדם יש לו משהו,
יכין את זה לכבוד, לא ישתמש מאחרים, אבל אם אין לו ויש לו מאיפה להחזיר, אז זה לבוא עליי ואני פורע. כמובן, כתוב בהלכה שאסור, אומר המשנה ברורה, גם הרב מביא את זה בשוט הרב הראשי, מביא שם את זה, שאסור ללוות בריבית לצורך שבת. צריך לשים לב לדבר הזה, כן? נורא שכתוב, לבוא עליי, ואני פורע, אז בדיוק שמותר ללוות, אבל אל תלווה אף פעם, אל תעשה מצוות עם העבירות, אל תעשה מצווה הבאה בעבירה, כך אומר רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי, אדם צריך להיזהר, לא לעשות מצווה הבאה בעבירה. אסור ללוות בריבית, אסור לשבות בריבית לצורך שבת או לצורך, או לצורך יום טוב. אדם שמזמין אורחים, כתוב, צדיק אוכל לשובע נפשו. מה שאתה צריך לאכול, תכין לכבוד שבת קודש, תכין טיפה יותר לכבוד שבת קודש. אבל כשאדם מזמין אורחים, צריך להכין להם מה שהם אוהבים. להכין להם מה שהם רוצים. איזה הכשר שהם אוכלים, אתה יודע, להכין להם את ההכשר שלהם. אדם צריך לדאוג לאורחים שלו. סופר על החפץ חיים, שפעם אחת בא אליו איזה יהודי אחד, ברא אותו בבית הכנסת, שהגיע בדיוק ברגע האחרון, אמר לו, מאיפה הגעת? יש לך איפה לאכול? אומר לי, אלי, אמר לו, תבוא אליי הביתה. קח אותו החפץ חיים אליו הביתה. בדרך הוא שואל אותו, מאיפה באת? אני היום יצאתי מהעיר הזאת, נסעתי לפה. קיצור, מהתוך הסיפור שלו הבין שהוא בדרכים, מנץ החרה, עד שהוא הגיע עכשיו לרדין, איפה שגר החפץ חיים. הגיע לביתו, אמר לאשתו, רמז אשתו, תעשי מה שאני אומר לך. קידוש מיד. ותביא מיד את הדגים. עשו קידוש, מיד הביאו את הדגים, גמרו לאכול את הדגים, אמר עכשיו בוא נקום, נגיד שלום עליכם, מלאכי השלום, נגיד אשת חיל, הזמר בשבחין, אחרי הדגים. אותו יהודי אומר, רגע, אני כל היום נהגתי לא כהוגן, הייתי אומר אשת חיל, הזמר בשבחין, שלום עליכם, ואחר כך עושה קידוש. לא, טעות, צריך לעשות חפץ חיים, הפוסק של כל העולם כולו, בא להם משנה ברורה. הסדר הוא לא נכון, קידוש, אוכלים דגים, ואחר כך עושים אשת חיל. חזר, הגיע לוינה, שם איפה שנמצא, היה רב חיים עוזר, אחד מגדולי העולם. ניגש אליו, אומר לו, כבוד הרב, יש הנהגה והחפץ חיים. אומר לו, מה הנהגה? אומר, אכלתי אצלו, עושים קידוש, אוכלים דגים, אחר כך אומרים אשת חיל, ואחר כך אומרים שלום עליכם ואשת חיל. שלח מכתב לחפץ חיים, רב חיים עוזר, שלח לו מכתב, האם כבודו, מה המקור של כבודו? מאיפה ההנהגה הזאתי? אמר לו, ההנהגה היא, ראיתי אותו רעב, ראיתי שהוא צמא. אמרתי, קודם כל שיוכל, המלאכים יחכו לו, מה, לא יחכו לו? ודאי שיחכו לו המלאכים. המלאכים יחכו לו, ובאמת יש הנהגה של הרב זצל, הוא היה נוהג, כשהיו, היה מגיעים אורחים אליו הביתה, והם לא היו מגיעים, היו מאחרים. מפלים מעניין אחר, מאחרים, הרב לא היה יושב. אף פעם לא היה יושב בבית, עד שאומר, שלום עליכם, מלאכי השלום. ולמה? אומר, המלאכים באים איתי, הם עומדים, לא, הם לא יושבים, נכון? אני יושב והם יעמדו? לא, הרב תמיד היה עומד עד שהוא אומר שלום עליכם. האורחים האחרים היה מתעכב, לאט לאט, בנחת, עומד, יושב, פותח ספר, לומד, מה שצריך לעשות עושה, אבל לא היה יושב. אומר, המלאכים נמצאים פה, עומדים פה, אז אני מחכה עד שיבוא האורחים, יבוא האורחים, נגיד שלום עליכם גם לאורחים וגם למלאכים. היה, הרב תמיד היה מספר, היה לו שכן, יהודי תמיד חכם, שהרגיש לא טוב, הרגיש לא טוב. והרב רצה לבקר אותו. אמר לו, אל תבוא. אל תבוא. הוא היה דיין. רצה לבקר, הרב רצה לבקר אותו, אמר לו, אל תבוא. אל תבוא, לא כנראה. הוא חולה, אומר לך, אל תבוא. אז זאת אומרת שהוא מרגיש לא טוב. ערב שבת, היה רב, היה חוזר מבית הכנסת, היו מלווים אותו מלא אנשים. אשתו של אותו חכם חיכתה למטה, אומרת לרב, הרב רוצה, הדיין רוצה שיבוא עכשיו. עכשיו תבוא לבקר אותו. אמר, אם הוא רוצה עכשיו, מי יודע מה, מה קרה? הרב עלה למעלה. היה אותו, הכל בסדר, יושב טוב, ברך אותו, רופא חולים, שבאתי מלזוג, רפואה קרובה לבוא, שאל אותו, מה רצית? אומר לך, תשמע, הרב, עכשיו אתה בא עם המלאכים. המלאכים שלך הם מלאכים רציניים. אתה בא לבקר אותי, תגיד לי, ברוך רופא חולים, זה יגידו, אמן, בעל כורך, אני בריא. חיכיתי לשבת, חיכיתי לשבת. הרב תמיד היה נהנה מהדבר הזה, אומר, זה יהודי שחי את הגמרה, הוא חי את הגמרה. הוא באמת היה מנהג. לבקר חולים בשבת, היה מנהג בירושלים, שהיו הולכים אחרי התפילה לבקר את החולים, זה מנהג מעניין, היו חיכה שיבוא עם המלאכים לבקר אותו. כתוב שהגמרא אומרת, לעולם אדם יסדר את שולחנו בערב שבת, אפילו במוצאי שבת,
אפילו אינו צריך אלא לכזית. מה זאת אומרת? הוא אסור לו לאכול. אסור לו לאכול. הוא אוכל קצת, או שהוא במהר לצאת אחר כך לאיזה מקום מסוים. והוא צריך לאכול קצת, אבל אדם יסדר את שולחנו. לכבוד שבת המלכה, ישים מפה, ישים... כתוב שאדם ישים את המפה, בערב שבת ישים את המפה, ישים את הלחם, ישים את היין, נגיד זה השולחן אשר, אשר לפני השם, כן? יסדר את שולחנו, אפילו אינו צריך אלא כזית, תשים מלחייה, תשים את היין, תשים את הלחם, תשים סלטים, אפילו שאתה אוכל קצת, תשים ביד רחבה, תשים ביד רחבה, כמו שמכבדים מלך, שבא המלך, אתה נותן לו, בא לך אורח חשוב, אתה יודע, הוא יאכל שלושה שקדים, שתי פיסטוקים וארבע ארגוזים, זה מה שתשים לו? לא, תשים לו צלחת מלאה, אתה שם, מסדר את השולחן בצורה מכובדת, לכבוד האורח, לעולם, אומר, אמר רבי אליעזר, הגמרא בשבת שבת, דף קוף יוטט, לעולם אדם יסדר שולחנו בערב שבת, אפילו אינו צריך אלא לכזית. אומר הרי הקדוש, כשאדם מכין את עצמו לכבוד שבת, זה חלק מההכנות לשבת, טוב שאדם יזיע, אדם יזיע קצת, כשאדם מזיע לכבוד שבת, המעלה של זה גדולה. ואומר הרי הקדוש, סגולה היא שנמחלים לו אבונותיו כמו שמוריד דמעות, כמו שאדם בוכה, אדם בוכה בתפילה, אדם שקורח את המחזור של יום הכיפורים, כתוב, מתי שקורא על בני אהרון, מביא שם יש שם הקדמה של הזוהר הקדוש, שאדם יבכה שמי שבוכה על מיטתם של צדיקים, נמחלים אבונותם, לכן תקנו לקרוא את מיטתם של בני אהרון ביום הכיפורים. מי בוכה? יש יחידי סגולה שבוכים. יחידי סגולה סגולים. אומר הרי הקדוש, אם אתה עובד לכבוד שבת, מכין את ההכנות לכבוד שבת, ואתה מזיע, אתה מזיע בהכנות שלך לכבוד שבת, זה כמו דמעות שיורדים, נקרא לכם את הלשון, שהרי תשובה מביא את הארי משאר הכוונות הישן, וזה לשונו. אומר לו, הרי הקדוש לרבנו חיים ויטל, ובערב שבת, תכין הכל, ועזה, ותזיע, שאדם שמזיע בצורכי שבת, הקדוש ברוך הוא מוחה כל אבונותיו כמו הדמעות. לכן צריך להטריח הרבה בשביל כבוד שבת. שון הארי הקדוש, ככה כותב בשאר הכוונות, שהארי הקדוש אמר לתלמידו רבנו חיים ויטל, אומר לו שאתה טורח לכבוד שבת, תזיע. שאתה מזיע זה כמו שאדם מוריד דמעות ונמחלים לו אבונותיו. נמחלים לו אבונותיו. תכף נראה שיש עניין שאדם בערב שבת יחזור בתשובה. אדם, כתוב, נראה את ההלכה הזאת, שאדם צריך להרר בתשובה בערב שבת. מכמה טעמים, טעם ראשון כתוב, השבת היא מלכה, אדם צריך לקבל את המלכה, איך אומר, כתוב משנה ברורה, איך הלשון שלו, כשהוא מקבל את המלך, אנהל לקבלו כשהוא לבוש בבילוי הסחבות של חלאת האבונות. ככה לשון המשנה ברורה. איך אדם יכול לקבל את המלך, אם המלכה באה המלך, נכון? שבת מלכתה, הקדוש ברוך הוא מגיע איתה. גם הקדוש ברוך הוא מגיע, גם השבת מלכיה, איך יקבל אותו, את המלך, עם בגדים קרועים, שקרועים בחלאת האבונות, כן? אז אומר, לכן אדם צריך לעורר בתשובה. אומר הרי הקדוש, שאדם מזיע לכבוד שבת, רץ למקולת, רץ לו, תורח, באיזה טריחה שהוא תורח לכבוד שבת, סוחב שפסלים, סוחב שולחנות לכבוד שבת קודש, ומזיע, שהוא מוחה את הזיעה שלו, יגיד ככה עם אחו, אבונותיי, ככה בכל שמחה של מצווה, כשאדם מזיע לצורך שמחה של מצווה, מכאן המקור שנמחלים אבונותיו. אז לכן אומר, אדם ישים לב על הדבר הזה, ככה אמר לו הרי הקדוש. דבר נוסף כתוב, ותואמי החיים זלחו. זה עוד הכנות במעשה לכבוד שבת קודש, שאדם תואם מהתבשיל לראות אם הוא חסר מלח, לא חסר מלח, תואם את התבשיל עצמו, הוא זוכה לתואמיה, חיים זכו. כתוב שאדם צריך להיזהר מאוד במחלוקת בביתו, כמו שאמרנו ביום שישי. הרב זצל תמיד היה מספר שהוא היה דיין בבאר שבע. הוא אומר, תמיד היו ביום ראשון נפתחים מלא תיקים. ביום ראשון היה מגיע לבית הדין, המזכיר בית הדין אומר לו, היום נפתחו כך וכך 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 תיקים ביום ראשון. ממש ביום ראשון ש... נפתחים עתיקים, היה דיין חדש, התחיל לראה שכל המריבות, המקור שלהם, יום שישי. אמר לו למזכיר, כל תיק שנפתח ביום ראשון, תחיל אותו ליום שלישי. עד יום שלישי כבר העניינים, העניינים הסתדרו. אדם צריך להיזהר מאוד מאוד מהמחלוקת לברוח מהדבר הזה. אז אמרנו שאדם צריך לחזור בתשובה בערב שבת. כותב הטור, מה הטעם?
הגמרא אומרת, כל המשמר את השבת כהלכתו, אפילו עובד עבודה זרה כדור אנוש, מוכלים לו. ככה אומר הגמרא במסכת שבת אומרת. אומר הטור, מאמר רבי יוסף, מה הטעם? למה האדם ששומר שבת, אפילו מועבד עבודה זרה, נמחלים עוונותיו? אומר רבי יוסף, זה ממש רבי יוסף הראשון של הלכות שבת, דרש מבית, אומר רבי יוסף, כי השבת מוכיחה שיש בורא לעולם. מה השבת מוכיחה? שבת, שיש בורא עולם שברא את העולם בשישה ימים, והיה נח ביום השביעי, נח ביום השביעי. כיוון שהוא נח ביום השביעי, זה מוכיח שיש בורא לעולם, ואפילו אם אדם עבד עבודה זרה, אין לך תיקון יותר גדול לדבר הזה, כמו השמירת שבת. אומר רבי יוסף, ופה הוא מכניס נקודה אחת, הוא אומר, מתי נמחלים עוונותיו? אם חזר בתשובה. לא אם שמרת שבת, נמחלים עוונותיו של האדם. אם חזר בתשובה, אז נמחלים עוונותיו של האדם. לכן, אדם צריך להרר בתשובה ביום שישי, צריך להרר בתשובה ביום שישי, כדי שימחלו עוונותיו, במיוחד עם הסגולה שהביא הארי הקדוש, שאדם מזיע לכבוד שבת קודש, אז נמחלים עוונותיו. יש עוד ממרה שמחזקת את העניין הזה בגמרא, למה אדם צריך להרר בתשובה ביום שישי, כדי שימחלו עוונותיו. כתוב הגמרא, הגמרא שם אומרת את זה גם כן שם בשבת בדף קוף יוטט, מעמוד ב', הגמרא אומרת, אמר רב חיסדא, אמר מר עוקבא, כל המתפלל בערב שבת ואומר ויחולו, שני מלאכי השרת מלווים לו ומניחים ידו על ראשו ואומרים לו, ושר עוונך וחטאתך תכופר. זאת אומרת, חוץ מכל הסגולות שהבאנו, מכל העניינים שהבאנו שאדם צריך לחזור בתשובה, מלאכי השרת מלווים את האדם מביתו לבית הכנסת, מבית הכנסת לביתו, הם גם מניחים את ידו על ראשו ואומרים לו, ושר עוונך, ברור שלא יסור עוון של הבן אדם אם הוא לא חזר בתשובה. אם אדם לא ירר בתשובה, איך יסור עוונו? ולמה מלאכי השבת רוצים שמלאכי השרת יברכו אותנו ואדם יסור עוונותיו? טוב שיערר בתשובה. טוב שיערר בתשובה ויזכור ויחזור בתשובה ויסור עוונותיו. אמרנו שאדם צריך להכין את עצמו לשבת במחשבה, בדיבור ומעשה. צריך לזכור שיש בן איש חי מאוד חשוב. הבן איש חי הוא כותב הבן איש חי כותב שאדם שלומד תורה בשבת שווה 1,000 פעם. 1,000, זאת אומרת, אדם לומד שעה הלכה בשבת, כאילו למד 1,000 שעות. ככה הבן איש חי מביא בהקדמה לפרשת שמות שנה שנייה. כל לימוד בשבת שווה 1,000 שעות. אדם אמר ספר תהילים בשבת, אמר 1,000 ספרים. אדם למד שעה בשבת, זה כמו שלמד בית מדרש שלם של 1,000 אנשים. אני שומע דבר כזה ומבטל את הסגולה הגדולה הזאת. אדם יכול לצבור 2,000 שעות לימוד כל שבת ושבת. אדם יכול לצבור אלפי, למה איך לישון? נכון, שינה בשבת תענוג, שינה 5 דקות, 10 דקות, לא צריך לשון להיעדר בדבר. שב, תלמד, אדם יושן בשבת שעה, כאילו שישן 1,000 שעות, מה, שווה? עדיף שאדם ילמד בשבת כדי שזה ההכנה, זה בדיבור, כמה אדם בדיבור יכול להכין בשבת. אומר הבן איש חי, בספר בן איש חי, מביא דבר מאוד מעניין. הוא כותב, אנחנו אומרים על הניסים, בימי מרדכי ואסתר. אומר, מה שייך מרדכי לסיפור? מרדכי עלה לגדולה, נכון? קיבל את ביתו של המן, נכון שהוא עלה לגדולה, נהיה משנה למלך, נכון שהוא יצא בלבוש מלכות, אבל מי עשה את הנס? מי זה שסיכן את נפשו? אסתר המלכה. הוא אומר, בשלמה אסתר סיכנה את עצמה, הוא בא למלך שלא ברשותו, ואמרה, כי נמכרנו אני ועמי, והזמין את המן עוד פעם, והסתכנה ונפלה לפני המן, לפני רגלי המלך, כדי שירגו את המן, ואחר כך באגרות שניות, בכף ג' סיוון, גם כן נפלה לפני המלך, והתחננה, וסיכנה את עצמה, הייתה בתוך כן הצרעות הזה, היא עשתה את הנס. אז למה אנחנו אומרים, בתפילה, בעל הנשיא, בימי מרדכי, אסתר, מרדכי קיבל בסך הכל את בית המן, קיבל את המשנה למלך, קיבל את התפקיד, ומרדכי יצא בלבוש מלכות, אולי הוא סמל הנס, אולי מרדכי הוא הסמל הגדול של הנס, אבל מי עשה את הנס? אסתר.
המסירות נפש של אסתר, היא זאת שעשתה את הנס. למה אנחנו אומרים בעל הנסים בימי מרדכי ואסתר? מי שרוצה זה יראה בדרוש השביעי של בן איש חיל לשבת זכור. יש לו שם עריכות דברים. אומר הבן איש חיל, כל הכוח של אסתר היה מחמת התפילות של מרדכי. יש מעשה ויש דיבור ויש מחשבה. הכוח של אסתר שהיא יכלה לפעול בבית המלך ולהפיל את המן ולהפוך ונהפוכו ולבטל את האגרות השניות, כל זה היה מחמת מרדכי, התפילות של מרדכי הצדיק. כשמרדכי התפלל, איך הוא אמר, נמצא, הוא אומר ככה לשון שלו, נמצא, כל הפעולות הרוחניות שנעשו על ידי מרדכי, נעשו, פעלו בטבעיות אצל אסתר המלכה. מה שאסתר עשתה בפעולה הטבעית שלה, מה שעשתה כלפי חוץ, זה היה מכוח, הצליח מכוח הפעולות הרוחניות. יש מנהל בעולם, זה כמו שהתחלנו מההתחלה. הקדוש ברוך הוא רוצה מטבע של אש. הוא רוצה גם מעשה, הוא רוצה גם מחשבה. הוא רוצה גם מעשה וגם בדיבור. קרה אותו דבר בשבת, אותו דבר בכל מצווה ומצווה. הקדוש ברוך הוא יראה לו כמין מטבע של אש. מטבע של אש, היא מראה את ההתלהבות של הבן אדם, את בעשיית המעשה הפשוט של מתינת חצי שקל. אותו דבר בימי מרדכי ואסתר. אסתר היא זאת שמסרה נפש, היא זאת שהתחננה, היא זאת שהלכה להזמין את המן ונפלה לפני המלך והתחננה על נפשה, כי נמכרנו אני ועמי לשמיד, להרוג ולאבד. אבל מי שעשה, נתן לה את הכוח, זה היה התפילות, הצום והזעקות שעשה מרדכי, כל מה שהוא קלח, לך כנוס את כל היהודים, מנער ועד זקן, הוא כמו שאומר הארי הקדוש, מביא את זה ב... הוא עורר את ההערה המיוחדת שהייתה, שנקראת מרד אחיה של מרדכי היהודי, שמתעוררת רק ביום פורים, הוא עורר את הדבר הזה בשמיים העליונים, והאור הגדול הזה השפיע כאן למטה בתחתונים, בעם ישראל. ככה כל פעולה שאדם עושה, כל פעולה שאנחנו עושים פה למטה, על ידי דיבור, על ידי מחשבה, וגם על ידי מעשה, היא מעוררת מורידת השפע העליון, היא רצון, שהקדוש ברוך הוא יהפוך נותנים אלה לתורה ולשמחה ויהיה ונהפוכו, והקדוש ברוך הוא ישמיד את כל אויבינו בעזרת השם, ויתקיים ממש ונהפוכו, יפיל אליהם מטה ופחד. בעזרת השם שנזכה כולנו לבניין השלם, לבניין בית המקדש במהרה בימינו אמן. Amen. Amen.